תקשיבו, כרגיל פונים אליי, מדי שבוע אנחנו רוצים לפרגן לעסקים שנפגעו או שמתמודדים, וכמובן אחרי שאני בודק אותם, אני לא סתם מביא לכם. וכאן הבאתי לכם משהו באמת יוצא דופן, יש גם הפתעה דרך אגב בסוף, אבל נתחיל קודם כל עם קיקה. קיקה הוא בחור צעיר, בן 71, רק איזה 20-30 שנה. עוד לא יודע דברים על החיים. אמפנדס, אבל איזה אמפנדס. לא באמת, במשלוחים, שדרך אגב זה הוא, אשתו, הילדים, מסיעים את המשלוחים, כן? אז הוא פנה אליי באינסטגרם, ופרגנתי לו, לקחתי, טעמתי, לך, תראי, יקירתי, כן. זה הצמחוני למיניהם, טבעוני. רמי, גליתי לא כתמול שלשום, היא כבר בשלנית, עם ספר מתכונים משלה. יש לי פינה בצהריים. אני לומדת לדבר. רגע, אחד אליי. זה אחרת, זה לא גלית של פעם. את הבשר אני מעביר אלייך. רגע, זה עם גבינה? מה פתחת פה? יש לך שם, בחרתי לך כמה, גם גבינה וגם עם ירקות. אוקיי. עכשיו, דרך אגב, משהו לימד אותי וקצת... מה עושים? לא את, את תסגרי את האוזניים, זה לך. האמת שלא הבאתי, אבל לא משנה. לבית, לא. שפותחים אמפנדה של בשר, עדיף לטפטף קצת לימון. בארגנטינה עושים את זה, זה משדרג מאוד, אבל זה גם מאוד טעים ככה. להוסיף... אפשר להשיג אותו שוב פעם. יש לו אתר באינטרנט, הוא עושה משלוחים לכל אזור המרכז. זה גם מסוג הדברים שיכולים להגיע... זה מגיע כפו. זה מגיע... ברור, אנחנו מקבלים... את מקבלת קופסה של כמויות כפואה. ואז אני יכולה לחמם ולהגיד כאילו לילדים עשיתי. ברור. זה לספר מתכונים שלה. נכון, בדיוק. אז יכולה באמת להגיד אני עשיתי... וזה גם נורא קל, אני לא עכשיו אכנס לפירוט, זה... נורא נורא טעים. וזה מגיע עם זה? צ'ימיצ'ורי בוודאי. וואו, זה לראות אותך אם להוסיף, אתה אומר לי, לא יודע. לא, להוסיף, יקירתי, להוסיף. אבל... יואו, איזה טעים. לפנות קצת את הפה. אנחנו משאירים, משאירים, משאירים מקום, אנחנו רואים קצת שמאל את כל היופי הזה שם. אבל תקשיבו, עוד... אני הבאתי קינוח...